מתחילים. חיים סבתו, יליד 1952 במצרים, למשפחה רבנית משכילה שמוצאה מחלב בסוריה. סבי היה תלמיד חכם גדול, אבל עסק לפרנסתו, היה גאון גדול. אמי הייתה אישה משכילה מאוד, והמשפחה שלנו הייתה ציונית, משכילה ותורנית. עלינו ארצה בעקבות גירוש אחרי מבצע סיני בשנת 57. למדתי בבית ספר בירושלים, תלמוד תורה, משם לישיבת בני עקיבא, נתיב מאיר, בבית וגן, ומשם עברתי לישיבת הסדר, ישיבת הכותל. המשפחה, אנחנו 5 אחים ואחות, במלחמת יום הכיפורים היינו 4 אחים קרביים במלחמה, ביחד. ואגב, באותו יום חזרנו לחופשה כולנו ביחד הביתה. ההסדר בישיבת הכותל היה בנוי על תקופה של גיוס ותקופה של לימוד בישיבה. היינו מהמחזורים הראשונים של ישיבות ההסדר. אנחנו צוותנו לנחל המוצנח. עשינו טירונות במחנה 80 ואימון עד דרגה של אימון גדוד בנחל המוצנח. דהיינו אימונים של צנחנים. והיינו ערב קורס צניחה. בערב קורס צניחה הודיעו לנו שמעבירים אותנו לשריון, כי במלחמה הבאה נצטרך הרבה טנקים. ככה הודיעו לנו, וביטלו את הצניחה. כמובן שחברים רבים התרכזו, אני דווקא לא. מצא חן בעיניי הרעיון לעבור לשריון, לטנקים. את האימונים עברנו בג'וליס, כאשר מפקד בית הספר היה ציפורי, מפקד המגמה היה קהלני, ולמדנו את הלימודים התיאורטיים בג'וליס. משם עברנו לביר גפגפה. איזה? 2 שאלות, בעצם 3. איך בכלל היה הקליטה, המעבר לצבא? כן. מהישיבה לצבא? כן. איך הרגשת כשעשיתם את הסבה לשריון? כן, אני אסביר. ובאיזה תפקיד בטנק? כן. הגיוס שלי לצבא היה טבעי. אנחנו במשפחה בדעה שאדם צריך גם ללמוד תורה וגם לשרת בצבא, בפרט בעת מלחמה. ולכן כל החבר'ה התגייסו, זה היה טבעי, זה היה, אומנם הייתה טירונות קשה מאוד, טירונות צרכנים, בתקופה ההיא הייתה משמעת מים, והיו הרבה טרטורים, הייתה טירונות קשה מאוד, אבל אגב, הטירונות הזאת, אני חושב שהצילה את חיי במלחמה. כי דווקא הקושי שבטירונות ימנע אותי בשעה שהצלחנו לעזוב את הטנק ולברוח ולרוץ תחת מטר של כדורים, למדתי איך עשיתי בצנחנים, באימון גדוד, איך לרוץ שפוף, כאשר שאר החברים שהיו רק בשריון לא ידעו את זה, וידעתי ללחום עם הנשק האישי שלי, ולכן התקופה הזאת שבצנחנים הועילה לי מאוד אחר כך במלחמה. אבל על זה אני אספר בהמשך. כשעשינו הסבה לשריון, הצבא עשה מעל ומעבר כדי שנרגיש טוב, כי הוא הבין שיש בחורים שכועסים שהם עברו מהצנחנים לשריון. בחנו כל אחד, הציבו אותי בתפקיד תותחן. באימונים הייתי תותחן מצטיין, השם שלי היה רשום על הקיר בצאלים, כמי שפגע 96%, והרבה בתיאום קרבי, אפילו לא בתיאום כוונות, והייתי תותחן טוב, המפקדים שלי היו הקצינים, ועברנו לביר גפגפה, רפידים, שם עשינו את האימון מתקדם, כאשר הצנטוריונים, אני רוצה להזכיר, מהסוג הישן, שוט ישן, הלכנו לאימון 12 טנקים, חזרנו 2. 10 טנקים נתקעו בשטח. והחוליה הטכנית עבדה קשה מאוד מאוד.
היה לנו מ"פ מצטיין, שלצערי נפצע אחר כך קשה מאוד במלחמת יום כיפור, פגוע ראש עד היום. והאימונים בברגב כפה בשבילי היו חוויה בלתי רגילה. לראות גדוד טנקים מסתער על החולות בברגב כפה, לראות תוך כדי תנועה. אני רוצה להזכיר לשריונרים של היום, הבן שלי הוא טנקיסט, תותחן טנק, אבל הוא יורה 2-3 פגזים בכל האימון שלו. אנחנו כמעט בכל תרגיל ירינו עשרות פגזים. לא הייתה כמעט הגבלה של פגזים. ולכן החוויה הייתה מאוד חזקה של האימון, והרגשנו שאנחנו בשלים, יצאנו חיילים טובים מהאימון. חזרנו לישיבה, והיינו תקופה אחרת ברס סודר, במבצעית, תקופה יפה, מעניינת, ומעניין שהיינו על גבול מצרים, היינו במוצבים בתעלה, והיינו ברס סודר עד יום העצמאות. ממש קרוב למלחמה, ואיש לא חשב בכלל שתהיה מלחמה. הייתה אדישות מוחלטת. אני רוצה להזכיר שהיה לי מפקד מוצב מהחטיבה הירושלמית, שאמר לי, סבתו, אני רואה שתהיה מלחמה. אני רואה את המצרים מתכוננים, ואף אחד לא שומע לי. ויום יום הוא היה אומר לי, ואף אחד לא הבין מה הוא רוצה. היה ביקור של מח"ט שם, אני זוכר, שאסף אותנו ואמר לנו, אם המצרים יחצו את התעלה, מה תעשו? התחלנו לגמגם פה ושם, הוא אמר, אל תדאגו, יהיה בסדר, אין לכם מה לדאוג, הכל בסדר. ואותו מ"פ, מפקד מוצב, דאג מאוד, הוא היה שייך לחטיבה הירושלמית, והוא מאוד דאג. מה התגלגל איתו בהמשך, אני לא יודע. השירות הזה היה ממש בקיץ שלפני המלחמה. עברנו, כיוון שאנחנו בישיבת הסדר, אז העבירו אותנו לחטיבת מילואים, 679, וחטיבת המילואים הזאת כללה 2 קבוצות. קבוצה אחת של חיילים בוגרי סדיר מהצפון, צפוניים, וקבוצה מקבילה של ישיבות הסדר. כך שהחטיבה כללה כמעט מחצית דתיים ומחצית בני ישיבה, חילוניים ומחצית בני ישיבה. חילוניים, הרבה מהם היו בני קיבוצים מהצפון, ואנחנו היינו בני ישיבות, והיו יחסים נפלאים בין שתי הקבוצות. ממש יחסים נפלאים. ערכנו אימון הקמה, שהיה מרתק, מוצלח מכל הבחינות. אתה זוכר באיזה שנה? ממש קרוב למלחמה. לא, לא. לא, לפני המלחמה. כן, ממש לפני המלחמה. אימון הקמה רציני, והרגשנו שאנחנו חטיבה מוכנה. אתה זוכר מי היה המג"ד? אני אנסה להיזכר. קהלני היה המג"ד, שהביא אותו רק בשביל לעשות את כתפקיד, הוא לא היה המג"ד הקבוע. והמ"פים היו הרבה פעמים שאחר כך שירתנו אותם, ששון היה, לא ששון. לא, אני כרגע לא זוכר, אני אזכר במשך הזמן. אבל אני זוכר שהאימון היה מוצלח ביותר, באמת מוצלח ביותר מכל הבחינות. ואז חזרנו לישיבה, ואף אחד לא חלם, לא חשב שתהיה מלחמה. ביום כיפור אני התפללתי בירושלים, וכמו כולם התחלנו להבחין שמשהו קורה. מטוסים טסו, מה שלא קורה בימי כיפור, נסעו רכבים צבאיים, ובשתיים התחילה מכוניות משטרה להסתובב ברחובות ולהגיד שפרצה מלחמה. התחילו להגיע צווי גיוס לבית הכנסת. אני לא חיכיתי לצו גיוס, ידעתי שאנחנו חטיבה צפונית, רצתי הביתה והמתנתי, ואחרי צהריים הגיע הטלפון. יצאנו למרכז הגיוס שלי, שהיה בקריית נוער בבית וגן. התאספנו שם, כמובן הייתה התרגשות גדולה, אבל חשבו שזה ייקח כמה ימים ולחזור. יש להדגיש שקרה שם תופעה של איחור גדול של האוטובוסים. האוטובוסים הגיעו קרוב לחצות, למרות שב8-9 בערב כבר היינו כולנו שם.
היינו יכולים להיות ברמה כבר בחצות. אבל רק בחצות הגיעו אוטובוסים. כמובן נסענו דרך הבקעה, הגענו ב3 ליפתח. בבוקר, במוצאי כיפור. יום ראשון. נכון. במוצאי שבת ב3 הגענו ליפתח. היה חושך מוחלט. הרמקולים היו מכוונים לרשתות ברמת הגולן. והרגע הזה היה נורא. אתה מיד הבחנת שיש בלבול נורא. הצעקות בכלי הקשר היו נוראיות של חטיבה שנלחמת שם 188, וכולם צועקים שהם אבודים והם מחותרים, וזה היה מאוד קשה לשמוע. הבנו שברגע אחד עברנו מעולם שקט, רגוע, של סליחות, של לימוד תורה, למלחמה לחיים ולמוות. הבנו את זה ברגע שירדנו מהאוטובוסים. ראינו את הלחץ, היה לחץ אדיר של כל המפקדים שם, ושמענו את הקשר. אני לא יודע מי קיבל את ההחלטה להפעיל את הרשתות קשר האלה, אבל ברמקולים, כולם שמעו מה קורה בגולן. מיד כשירדנו מהאוטובוס, בא אלינו מפקד, אתה לפה, אתה לפה, אתה לשם. לא, היינו צוותים מסודרים, וכמעט באנו עם הצוותים מסודרים, כי באנו מהישיבות. אבל הוא לקח, אמר, אתה נתן כזה, אתה נתן כזה, אתה נתן כזה. הוביל חושך מוחלט, אתה לא רואה כלום, פנסים. מגיע לטנק, עירום לגמרי, אין בו כלום. אין בו פריטלסקופ, אין בו מקלעים, אין בו כלום, כלום, כלום. פגזים כמובן. היו כמה נערים שעזרו לנו מתיכון, שגייסו אותם, וכל הזמן מפקדים התרוצצו וצעקו, לצאת. מה לצאת? אין טנק, אין כלום. צוותו לנו 4, המפקד היה דוב פסטרנק, זיכרונו לברכה, נפטר לפני חצי שנה. הוא בכלל לא הכיר את הטנק, הוא הכיר טנק שרמן, הוא לחם בששת הימים, הגיע מחוץ לארץ, הוא לא יודע כלום, הוא אמר תעשו הכל, אני לא יודע כלום, תוך כדי תנועה אני אלמד. בהמשך התברר שהמפקד מצטיין, אמיץ לב, אבל הוא לא ידע כלום, לא הכיר כלום בטנק. רצנו במרוץ מטורף למחסנים, תוהו ובוהו היה. וכל אחד לקח מה שהוא מצא. אני קודם כל לקחתי פריטלסקופ, אמרתי, בלי זה אני לא יכול לעשות כלום. פריטלסקופים לא היה לנו לכל הצריח, מקלע לא היה לנו, מקלע המפקד, אבל לקחנו מה שבא ליד, מה שמצאנו, כלי נהג, לקחתי פטיש 5 קילו, זרקתי לתוך תא נהג. מצאתי ג'אפקוט, זרקתי לתוך תא נהג, ותוך כדי זה מטעינים פגזים. הפגזים, אני זוכר את האצבעות שלנו נפצעים מהתפסים, ממש דם נזל עליהם, ומעלים כמה שיותר פגזים. רצנו לנשקייה לחטוף נשק. עמד שם אפסנאי, הוא תור ענק, הוא רוצה שנחתום לו עם תעודת זהות, מספר אישי, וכולם צועקים שם. הוא אומר, אני לא נותן נשק. בא קצין, מ"פ סיירת, נדמה לי, בעט בצריף הזה, כולו התפרק, כל הנשק התפזר, כל אחד חטף, אני חטפתי עוזי בלי רצועה, חבר שלי חטף רימון, אחד חטף רצועה בלי עוזי, והלכנו לטנק. היינו 4 אנשי צוות, המת"ק דוב פסטרנק, כפי שאמרתי, הנהג רוני אייזנטל, היום מעורב היישוב חספין, הטען קשר אלי אפללו, שניהם מישיבת כרם ביבנה, ואני התותחן מישיבת הכותל, מצטרף עליהם. עסקנו בהכנות ואני כל הזמן צעקתי, אני רוצה לעשות תיאום כוונות. רצתי לחפש מכשיר לתיאום כוונות, לא היה. וכולם צוחקים עליי, צועקים, מה אתה רוצה לעשות תיאום כוונות עכשיו? אני התעקשתי וזכרתי שעשיתי באימונים בביר גפגפה תיאום כוונות עם שרוך נעליים. הוצאתי מהר את שרוך הנעליים, הצבתי אותו בצלב, פירקתי את העינית, ולבד, בדרך כלל עושים את זה 2, ועברתי מכיסא לכיסא, כמעט גמרתי, עבר שם איזה מג"ד, קרא את זה ואמר, צא מיד, מה אתה משתהה פה, אנשים נהרגים שם. ואני על הרגע הזה, על ההחמצה הזאת, 2 שניות היו חסרות לי, ומי יודע כמה טנקים הייתי יכול לפגוע. אני הייתי תותחן מצטיין, אבל המג"ד היה בלחץ,
אפשר להבין גם אותו, לחצו אותו מלמעלה ומלמעלה, מלמעלה, תצאו כבר, כל טנק שמוכן, שיצא. טוב, התארגנו 14 טנקים, כמה שאני זוכר, יחידה גדולה, ויצאנו, לא היינו הראשונים. זה היה ביום ראשון? יום ראשון, בערך ב-7 בבוקר, 6, 7 בבוקר. אתה יודע, מי פיקד על 14 טנקים? לא, אני זוכר, אני חושב שהוא נהרג אחר כך במחצבה. אני כתבתי את שמו, כרגע אני לא זוכר. אמנון רימון? כן, רימון, כן. והוא הוביל אותנו, ועברנו ליד גשר בנות יעקב. לפני זה עברנו דרך הקיבוצים, יפתח, הכל על שרשרות. מי יפתח? על שרשרות. עשרות טנקים נתקעו בדרך, שלנו דווקא לא, הקבוצה שלנו, אבל היינו עשרות טנקים תקועים. אנחנו המשכנו, זרקו עלינו תפוחים, הקיבוצניקים, הקיבוצים, אני זוכר, לתוך הטנקים, אני זוכר את בני הישיבות מתווכחים, זה שנת שמיטה, אם מותר לאכול או אסור לאכול, וזרקו את התפוחים פנימה, עדיין היינו במצב רוח די טוב, עד שהגענו לגשר בנות יעקב. הגענו לגשר בנות יעקב, היה לנו שוק, משלוש סיבות. סיבה אחת, ראינו הנדסה קרבית, מתחת הגשר, מכינים אותו לפיצוץ. אמרנו להם, צעקנו מהטנק, מה זה? אז הם אומרים, אתם עוברים ואנחנו מפוצצים את הגשר, כדי שהסורים לא יחדרו לגליל. אמרנו, ואנחנו עולים, לא הבנו מה קורה פה. זה השוק הראשון. השוק השני, ראינו מטוסים נופלים, שלנו. צריך להבין, היום אנשים לא מבינים את זה. אנחנו היינו באווירה שאחרי 6 הימים, שאין דבר כזה שמטוס ישראלי נופל. לא יכול להיות דבר כזה. וראינו 1, 2, 3 נופלים, נהנינו. זה היה השוק השני, התדהמה השנייה. השלישית הייתה קשה מכולם. ראינו מולנו טומט ישראלי ארוך, מלא חיילים, אולי 40 חיילים פצועים, יושבים עליו, בוכים וצועקים לנו. מה אתם עולים? אנחנו מחותרים, הרמה מחותרת, אין לכם מה לעלות, תסתובבו ותחזרו אחורה. זה היה בשבילנו הלם, המראה שלהם, הטראומה שלהם. וזה היו חיילים מ-188, פליטים מכל מיני טנקים, עם הכובעים של הטנקים בידיים שלהם, ודם נוזל בהם, שחורים, מפויחים, ובעיקר בהלם. והמחזה הזה היה נורא. ואז אני שומע דוב פסטרנק, עומד על הצריח, אומר, נהג, סע קדימה. בקול בוטח ורגוע, סע קדימה. במילים אחרות, אל תשאלו שאלות, קדימה. ואני זוכר את הרעש שעל הגשר בנות יעקב, כשעברנו, וטנקים אחרינו, והתחלנו לנוע. ברגע שעברנו את הגשר, הייתה הפצצת ארטילריה חזקה מאוד, שמענו אותה, והבנו שאנחנו במלחמה. נסענו ישר, ואז קרה דבר שאין לי הסבר עד היום, ולא שמעתי לו הסבר בחטיבה עד היום. הגענו לצומת קרוב לנפח, וסט, ואמנון רימון פנה שמאלה בצומת. במקום להמשיך ישר לנפח, הוא פנה שמאלה. הלכנו 3 קילומטר להערכתי, חנינו ליד הכביש, ב-11 בבוקר בערך. לידינו, במרחק כמה קילומטרים, הייתה מלחמה נוראה על נפח של היחידה שיצאה לפנינו, שכולם נפגעו, כמעט כולם נפגעו. ואנחנו פנינו שמאלה. לא היו, תכף אני אדבר על זה. בעצם פניתם, מה שנקרא... צומת וסט. צומת השריון. נכון. פניתם צפונה. נכון. לנפח, לא. לווסת. וסט. כן. ועמדנו. היית טור של 14 טנקים, ישבנו על הצריחים, לא יודעים כלום. שומעים קולות נפץ, מהומה, מכשירי הקשר, תשאל למה לא שמעו, כי הכל היו מנגינות רוסיות. השתלטו על הקשר, ערבית, רוסית, לא שמענו כלום. ושאלנו את המתק, מה אנחנו עושים פה? אז הוא אומר, אף אחד לא יודע,
אין הוראות. הגענו למג"ד, והוא אומר, אין פקודות, לאן נוסעים? הוא לא קיבל את הפקודות. אין לי הסבר, המח"ט גם אין לו הסבר, ובגלל שאמנון נהרג, אי אפשר היה לשחזר את מה שקרה שם. אבל כמובן שזה הציל את חיינו, כי כל אלה שנסעו ישר לנפח, היה עיכול בכביש, פגעו טנק, הסורים פגעו בהמון טנקים. ושם היו הרבה אבדות לחטיבה ביום הראשון. בשעה בערך 4:30, זה קרוב לחשיכה, אני זוכר שהתפללנו שם מנחה, קיבלנו פקודה מיד לגשת לנפח. מיד נסענו לנפח, והתחילה החשיכה לרדת. עכשיו, מה שקרה במלחמת יום כיפור, שברגע שהחשיכה יורדת, אין מלחמה. אף טנק לא ירה, אף טנק לא נסע, כלום. אם היו אנשים שיודעים להילחם בלילה, היו יכולים לחסל שם חטיבות שלמות. לא היו מכשירי לילה, לא לנו ולא להם. והכל עמד. אנחנו הגענו ב4:30 ממש כשהשמש התחילה לשקוע, אבל האור הזה שנגלה לעינינו היה נורא. טנקים הפוכים, צריכים מושלכים על הרצפה, פצועים שוכבים וצועקים, אל תדרוס אותי, חושך, הטנקים לא ראו. אני פה, אל תדרוס אותי, היו פצועים על הרצפה, והיו גם חללים. וכל זה ראינו, זה היה בשבילנו המראה הראשון של המלחמה. אבל שקט מוחלט. אף פגז לא נורא בלילה. וכמובן לא ידעו מה לעשות, פתאום הגיעה הפקודה להתרכז במחצבה. אביהו גלעדי היה איתנו, הוא היה בעל הבית של המחצבה, מטעם הקיבוץ, כפר גלעדי, וקיבלו הוראה להתרכז במחצבה. כל הטנקים שנשארו מהיום הראשון, והטנקים שלנו שהצטרפו, ועוד כמה שעלו אחרינו, התרכזנו במחצבה, והיינו כוח של, לדעתי, 35 טנקים. בלילה הגיעו צרכנים, תדלקו אותנו וחימשו אותנו. כל צוות טיפל בטנק שלו, והמח"ט, אורי אור, אז ראיתי אותו, לראשונה, עבר מטנק לטנק, כל טנק הוא עלה למעלה, לעודד את הצוות. הוא הסביר, עברנו יום נורא, המלחמה היא נוראית, הוא אמר לנו, אני הייתי במלחמת 6 הימים, זה כלום על יד מה שקורה עכשיו. ותדעו לכם, זו מלחמה קשה מאוד, אבל אנחנו ננצח אותה. ויש לנו טילים, טילים נגדנו, שמושכים חוט, ואתה תראה את החוט ותזיז אותו, התחיל להסביר כל מיני דברים שלא שמענו ולא למדנו עליהם כלום. אגב, שני דברים לא למדנו. לא למדנו על הטילים, כלום. ולא למדנו על הסגרים, על טילים נגד טנק, כלום. ולא למדנו מה עושים כשטנק שלך נפגע. כאילו אין מצב כזה בכלל. טנק שלך לא נפגע. המצב הזה שהוא עלה לכל טנק היה אדיר בשבילנו. הוא נתן לנו כוח, ואז הוא הסביר. היו פגיעות קשות בחטיבה היום, הוא מנע את כל מי שנהרג, את כל המפקדים שנהרגו וכן הלאה, אבל אנחנו עכשיו נתארגן. עכשיו הוא אומר כך, כיוון שהסורים מסתובבים בינינו, אז כל טנק ישמור על עצמו. דהיינו, 3 ישנו ואחד ישמור. אנחנו גמרנו להכין את הטנק ב-12 בלילה. הוא אומר, יש לכם 4 שעות, ב-4 אנחנו יוצאים להתקפה. אז כל אחד ישמור שעה וישן 3 שעות. טוב, ירד מהטנק, עלה לטנק שני, אמר שלום לכם, אני אוהב אתכם, וכן הלאה. קם המת"ג, טוב פסטרנק, ואמר, תראו, אני מפקד, אני צריך להיות ערני מחר, אז אני מבקש שאני אשמור ראשון, וישן 3 שעות רצוף, ואתם תשמעו אחריי. אמרנו לו, ודאי, אתה צודק. הוא שמר, והלכנו לישון על הצריח. ב15:45 אנחנו מתעוררים, כל הטנקים נוהמים, רעש, מהומה, מניעים, מנועים. מסתכלים, הוא עומד על הצריח. אמרתי לו, דוב, מה קרה לך? למה לא הערת אותנו? הוא אומר, הייתם כל כך צעירים, כל כך עייפים,
לא היה לי לב להעיר אתכם. אז התברר לנו שהוא שמר 4 שעות רצופות כדי לא להעיר אותנו. באותו רגע, אני הייתי בחור בן 19 וחצי, 20, אמרתי לרוני אייזנטל, רוני, אנחנו ננצח את המלחמה הזאת. הוא אומר לי, מה אתה מדבר? תראה מה קורה פה, על מה אתה סומך? אמרתי, יש לנו מפקדים כאלה, אני בטוח שננצח את המלחמה הזאת. ככה הרגשתי אז, בתור בחור צעיר. הרגשתי שאם מפקד מוכן לשמור 4 שעות בשביל לא להעיר את החיילים שלו, אנחנו ננצח. ככה הרגשתי, וזה מה שאמרתי אז לרוני. כל כך התפעלתי מהמחווה הזאת שלו. ואז הוא אמר לנו את התוכנית, הקשר היה גרוע מאוד, באמת לא שמענו שום דבר, בקושי קשר פנים שמענו, קשר חוץ, כלום. התוכנית הייתה שב-4 בבוקר אנחנו נתקדם בשתי קבוצות. קבוצה אחת תלך בוואדי לכיוון סינדיאנה, לכיוון מזרח, לכיוון דרום מזרח, וקבוצה שנייה תחפה ממורדות הר שיפון, מהאמבטיה שמתחת הר שיפון תחפה עליהם. הם, אמנון רימון ואביהו גלעדי ואחרים יחסו שם ואנחנו נחפה עליהם. אז זו הייתה התוכנית, והתוכנית הייתה לעשות מערב לסורים, להפתיע אותם ולדחוף אותם אחורה. איך הייתה הרגשה שלך? זה כבר היום שני. השלישי. כן. השלישי של המלחמה, כן. יום שני. כן. קמים בבוקר. כן. מה שקרה ביום ראשון, כן. כולם ראו וידעו. כן. איך הייתה הרגשה האישית? אני אומר לך, היה לי שילוב שאני לא יכול להסביר אותו היום, פחד כמובן, אבל אומץ. לא חשבתי על המשפחה, לא חשבתי על כלום, רק חשבתי שאנחנו מוכרחים לנצח את המלחמה הזאת. חלק בגלל האמונה הדתית שלי, אני התפללתי וציפיתי, וחלק מפני החינוך שלנו שקיבלנו. וזה לא רק אני, כולנו היינו חדורים באומץ רב, ואני אחר כך אוכיח לך את זה, בלי פחד. עשו סרט על הספר תיאום כוונות, הוא לא האמין לזה, ולכן הוא לא יכל להקרין את זה. הוא אומר, אני לא האמנתי לך, אבל אנחנו לא נתנו לפחד להשתלט עלינו, זאת ההגדרה. ההפך, באנו באמת עם אומץ ועם חשק ועם רצון, כי ידענו שמוכרחים לנצח את המלחמה הזאת. מוכרחים. באנו גם עם אחוות לוחמים מאוד גדולה. באמת הכרנו אחד את השני, אהבנו אחד את השני וכן הלאה. ואז קרה שבעצם הפוך, הסורים הכינו לנו מערב. ואנחנו היינו, לדעתי, 6-7 טנקים בחיפוי, וכל הטנקים נסעו בתוך הוואדי ונקלעו לאש תופת. עכשיו, מה שקרה, כשזרחה השמש, כשאז התחיל הקרב, השמש הייתה בדיוק מולנו. כל הכוונות היו שמש, אי אפשר לראות כלום, כלום. ואני אומר למת"ק, תן לי לצאת החוצה, אני רוצה לראות בעיניים, אני בכוונת לא יכול לראות. הכל מסנוור. והתחילו פגיעות. ואני שומע, אמנון נפגע, אביהו נפגע. והכרנו את כולם, וידענו כל מה שאומרים, מי נפגע. ותוהו ובוהו ברשת, בקשר, ואנחנו יורים בכל הכוח לחפות עליהם, עד 11 וחצי, 12, בערך 3-4 שעות של קרב, כאשר בכל 4 שעות האלה המת"ק לא יורד מהצריח ולא משנה עמדה. הוא אומר, אין שינוי עמדות עכשיו. אמרתי לו, אבל למדנו, צריך לשנות עמדה. הוא אומר, אי אפשר עכשיו. אנחנו צריכים לראות כל הזמן. יש לנו 2 פלוגות בגדודים שאנחנו מחפים עליהם. לא, אמיץ מאוד. פגעתם? בטח שפגענו. פגענו, ראינו משאיות, ראינו טנקים, ראינו, ודאי, פגענו. אבל הם היו המון, זה לא היה משמעותי כמעט מה שפגעת. כי הם היו המון, אחר כך זה היה משמעותי במצטבר. אבל בהתקפה הזאת, עכשיו מה שקרה, בערך ב-11,
אגפו אותנו, עכשיו בדיעבד אני יודע, מאחורי הר שיפון הגיעו אלינו איזה 10 טנקים סורים בתנועת מלקחיים, והם ירו עלינו מאחורה. ואז טנק מהחיפוי נפגע. אנחנו רואים שהטנק הזה נפגע, רואים שהטנק הזה נפגע. אז אנחנו אומרים למת"ק, בואו נרד אחורה. הוא אומר, לא, אנחנו מחפים, לא יכולים לרדת עכשיו אחורה. וכך קרה, שטנק אחרי טנק אחרי טנק נפגע, נשארנו 2. אנחנו ועוד טנק על ידינו של טיקטים. הוא היה על ידי, ממש. ועמדנו שם וממשיכים לראות. ואז כנראה, אני לא יודע בדיוק איך לפרש את זה, כדור, פגע, משהו פגע בקסדה של פסטרנק, אני ראיתי אחר כך את השקע, היה שקע כזה, והוא איבד את השמיעה. ורואה מולי טנק במרחק 30 מטר. היינו במרחקים של 10 מטרים. אני ראיתי את הטנק בכל הפריטלסקופ, לא בפריטלסקופ, בכל המשקפת, מילא את המשקפת. ומוריד את התותח מולי. ואז לא היה בעיה לראות. ואז הוא צועק לי, סבתו, יורים עלינו, אש, תתפלל. אז אני אומר לו, אש, תתפלל אתה. אומר לי, אבל אני לא יודע להתפלל. אמרתי לו, נתפלל ביחד. אנא השם הושיענה. והוצאתי פגז. עכשיו, אני רוצה שתזכור ותדע ושכל המאזינים ידעו. בדרך כלל אנחנו מכריזים, חלול, מאיר, פה לא. מה שהיה לו בכלא, הוא היה צועק לי. שמתי מאיר, הייתי מכוון מאיר. שמתי חלול, הייתי מכוון חלול. ההפך מהתרגולת. ואני עשיתי אז תיאום קרבי, בבוקר הזה לא הספקתי להגיד לך, והמשכנו לראות. אחרי חצי שעה בערך, הוא צועק, צוות, נפגענו. לנטוש את הטנק. הוא קפץ מהטנק, היה לי עוזי, לקחתי את העוזי וממייה, וקפצתי. הטנק השאר קפץ, השכב על הרצפה, מאולף. הוא עבד מ-4 בבוקר בפויה, שחור, נשכב על הרצפה. המת"ק מסמן לי שהוא לא שומע כלום, אני מסתכל, אומר איפה הנהג? רצתי מול הטנק, ואתה יודע, הטנק שהוא עומד, פגוע, כולם מכוונים עליו, זה מטרה הנחה. ידעתי שעוד מעט כל הטנק יתפוצץ. אמרתי לו, רוני, צא, נפגענו. אז הוא אומר לי, בשקט, אני לא יכול לצאת, התותח שלך על המדפים שלי. מיד עליתי לצריח שוב, וידעתי הזמן שלי בשניות, כל הזמן ירו עלינו. וניסיתי להזיז את התותח, אבל כמו שקורה תמיד, לא עבד הצידוד החשמלי. אז התחלתי צידוד מכני, בקושי הידית לא זזה. ואז נזכרתי שזרקתי פטיש 5 קילו לנהג. לא יודע למה, זרקתי אותו, הוצאתי אותו והתחלתי לדפוק בידית, לדפוק ולאט לאט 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 זז. אני אומר לו, צא, הוא פותח, הוא אומר, לא יכול, עוד קצת. ואני יודע שכל רגע קריטי. מכיר עוד מכה, ואני אומר, רק המכה הזאת שיפתח כבר, שנצא. אני אומר, כן, אני יוצא. עזבתי הכל, קפצתי החוצה, והוא קפץ, עמדנו 4, ואז התחילו לראות בנו אש תופת. כל המקלעים, ממרחק 10 מטרים, אש תופת. המת"ק היה מבולבל, הוא לא שמע כלום, היה בהלם. הטנק השאר, אמרו אותו, רוני תפס את המת"ק, ואני תפסתי את אלי אפללו, והתחלנו לרוץ. אני זכרתי מה שלמדתי בטיעונות צרכנים, איך לרוץ בזיגזגים ושפוף, כל הזמן יורים עלינו, אש תופת. הגענו לגשרון של מים, רצינו להיכנס לשם, אז דוב סימן לנו לא להיכנס. אחר כך התברר שאחרים נכנסו לשם ופגעו בהם. אנחנו עברנו, הוא אומר לנו, עברנו הלאה עד שהגענו לכביש הראשי. עברנו את הכביש, נשכבנו. והתחלנו לצפות 4. פסטרנק נרדם מיד, המת"ק, איזנטל ואני, קבענו שמירות. כל אחד ישמור שעה ויצפה שעה. היינו 4 שוכבים ככה. כל השטח שומד סורים, משאיות סוריות, לחלמים, טנקים. אנחנו שוכבים ככה, ומטוסים, רואים מטוסים מעלינו.
וצופים, אחד צופה שעה, אחד שומע, אחד צופה שומע. וגם באותם רגעים לא פחדנו. אנחנו היינו מלאים אמונה. ואז ראינו מראה יוצא דופן. ראינו פתאום מכונית, אסקורט, אזרחית, נוסעת. היום אני יודע מי היה הנהג. זה היה חפץ, הוא נהרג אחר כך בהתקפת המחבלים במעלות. הוא ניסה להציל, נכנס ונהרג. הוא הלך לבדו עם האוטו שלו, כשהוא שמע שיש מלחמה, להביא פצועים. אז אמרנו, זה הנס שלנו. התחלנו לצעוק, עצור, עצור, מסמנים לו בידיים, הוא לא עצר. ואז, באותו רגע, ראיתי בעיניים שלי את טיקטין, קופץ מהטנק, הטנק שלו בוער, הוא כולו כמו לפיד, מתגלגל ושופך על עצמו ג'ריקן מים. אני ראיתי את התמונה הזאת בחיי, יכול להגיד לך שכשאחרי 3 שנים ראיתי אותו באימון, נבהלתי, אמרתי, אני ראיתי אותך לפיד אש. והוא שפך עליו ג'ריקן מים, הם נפגעו אחרינו, והאסקורט הזה עצר לידו ואסף אותו, והציל אותו. המחזה הזה זכור לי מאוד, כך ישבנו שנינו, מה יהיה? מה קרה? סורים כבשו את נפח, מה קרה לאוגדה, מה קרה לכן. אני רוצה לציין עוד עובדה, שראיתי את רפול, אני גם סיפרתי לו את זה כשהוא ביקר כאן, עומד על הכביש, על הג'יפ שלו, וכל טנק שחוזר, הוא מסובב אותו, הוא שם, לא נותן לאנשים לחזור. אני זוכר אפילו חייל אחד, מתק אחד, שהעיז ואמר לו, אתה עזבת את האוגדה שלך, כל האוגדה שלך נכבשה, מה אתה אומר לנו? אבל הוא עמד ככה זקוף, הוא ביקר בישיבה שלנו, אני הזכרתי לו את הסיפור הזה. בקיצור, עמדנו שם עד סמוך לחשיכה, דוב התעורר, אמר, חבר'ה, חוזרים לטנק. אמרנו, מה חוזרים? איפה, לאן חוזרים? הוא אומר, אין דבר כזה, לא נוטשים טנק. וזה אמיץ הוא היה. והוא, קמנו, שלושתנו, הוא אומר לי, אפללו, מה אתה חושב, ננצח? אמרתי לו, כן. אמר לי, למה? אמרתי לו, אני שמעתי מהרב הרצוג שלא תהיה שואה נוספת. זהו, היה לנו 2 גלויות, לא תהיה גלות נוספת. והתחלתי לשכנע אותו שננצח, שהמדינה, אמר, מה, אתה רואה מה הולך, הסורים כבר על הגדרות, הגיעו לבית המכס, מה אתה מדבר? לא. אז חזרנו לטנק, 4 חיילים, עם עוזי אחד וממייה אחת, צועדים לבד לטנק בחזרה לתקן אותו. הגענו אליו לפני שקיעת החמה, הדבר הראשון שעשיתי, רצתי למעלה, הוצאתי את התפילין שלי להניח אותם. אמרתי, לא יעבור עליי יום בלי תפילין. אמרו לי כבר לילה, מה אתה מניח תפילין? אמרתי, לא לילה, יום, אני מניח תפילין. הנחתי את התפילין, השקתי אותם, החזרתי אותם, ואז המתק אומר, בוא נתקן את הטנק. התחלנו לעשות פריסת זחל, ראינו שכל הגלגל עיניה דפוק, אין מה לתקן, לא אנחנו צריכים להזמין סדנה. חזרנו בחושך, 4 חיילים עם רובה אחד, חזרנו אחורה, ראינו אוהל, נכנסנו בתוכו, וישבנו שם בלילה, באוהל. נרדמנו, ב3 בלילה התעוררנו, ב4, 5 בבוקר הייתה זריחה, 5:30. אנחנו הולכים לשטוף את הפנים, והייתה שם איזו ברזייה ישנה. פתאום אנחנו רואים מולנו, במרחק של 20 מטר, 20 מטר, 4 הליקופטרים נוחתים, ויוצאים משם אנשי קומנדו סורים. אני זוכר שהחגור שלהם היה עליון, אנחנו היינו רגילים לחגור במותניים, אז עוד לא היו החגורים החדשים, והם היו עם חגורים, אני זוכר שהם היו גבוהים, והפנים שלהם מפויחות, שחורים, וכולם יוצאים מההליקופטרים עם הרובים ביד, עם קלצ'ניקובים. אני זוכר את זה כמו היום, כל לילה, אני לא שוכח את זה. ואנחנו 4 חיילים, עם עוזי אחד. מה נעשה? רק חושב על זה. והם ממש מתחילים לנוע לכיוון צומת וסט. באותו רגע הגיעו 4 ג'יפים של סיירת גולני, בפיקוד איתם, פיין. הוא היה מפקד סיירת גולני, וחיסלו אותם בקרב, מול עינינו.
זה היה פשוט נס שאני לא יכול לתאר, עד כדי כך שהרבה שנים חשבתי, אולי אני מדמיין. עד שהיה פה אפי איתה, הוא סיפר לי את כל הסיפור מהזווית שלו, ואז ידעתי שאני לא... אגב, מי שהזעיק את סיירת גולני, היה הסמח"ט שלנו, איש צדיק, זכרונו לברכה, לוימן. הוא עמד בכל המהומה, בשקט ליד הטנק, הוא אמר, 4 הליקופטרים נוחתים בווסת, שלחו כוח. והוא הציל, אנחנו הצלנו בזכותו. והוא היה איש צדיק, פשוט איש צדיק, אני הכרתי אותו היטב לכל אורך האימון, גם האימון הקמה וגם אחר כך במלחמה. עכשיו אני רוצה לציין עובדה, שאחד הדברים שריגשו אותנו מאוד, היה הקול של המח"ט ברשת. זה מאוד חשוב ללמד את זה היום קצינים ומפקדים. הרשת הייתה היסטרית לגמרי. אורי אור היה רגוע, קול שקט, בוטח, נותן פקודות, כאילו באימון. זה נסח בנו ביטחון בלתי רגיל, רק הקול, לשמוע את הקול שלו. כאן 20, אנחנו פונים צפונה, אנחנו מתארגנים מחדש, בשקט, ברוגע, ואני בטוח שלקול שלו ולטון שלו ולרוגע שלו היו השלכות עצומות. אני זוכר שהייתה תקופה שנעלם הקול שלו מהרשת וכולם נכנסו לפחד, לדאגה. באמת אז הטנק שלו נפגע, הוא עבר לזחל"ם. בכל אופן, אני חוזר לסיפור שלנו. אז גמרנו את האירוע הזה עם המטוסים, למחרת חיפשנו טנקים אחרים. ואז בא איזה קצין מפקדה, רק אני אגמור, אסף אותנו והתחיל לצוות אותנו לטנקים אחרים. באיזה מקום היה... צומת וסט. כל מה שאני מספר עכשיו, צומת השריון, או צומת... כן. ממש מהר שיפון, הכביש הראשון. אוקיי. האירוע שאתה מספר עם המסוקים זה ביום... יום שלישי בבוקר. בבוקר? כן. אוקיי. על הבוקר, עם הזריחה. אז זאת אומרת... ב6 בבוקר. שאחרי זה, אחרי האירוע הזה, ביום שלישי בבוקר, ציוותו אתכם לטנקים. מחדש, פיזרו אותנו. עכשיו, בעצם מבחינתי המלחמה כמעט נגמרה. כי ציוותו אותנו, פה חסר מטנק, פה חסר, פיזרו אותנו. הטנקים של רוני אייזנטל ודוב פסטרנק המשיכו לפריצה, והטנק שאני צוותתי אליו, שמו אותו ברזרבה, משום מה. כנראה שהייתה לו איזו בעיה מכנית או בעיה אחרת. עכשיו, אבל אני רוצה להסביר עוד אירוע שהיה. לפני שציוותו אותנו, זאת אומרת, את פסטרנק ואת רוני ציוותו מיד, כי היו המון טנקים שנפגעו בהם המפקדים והנהגים. תותחנים דווקא פחות, כי הם היו בפנים. אז אותם מיד ציוותו, אותנו שלחו חזרה ליפתח, באותו יום שלישי. שזו אותנו היה ליפתח, היה שם מהומה כרגיל, עמד זה קצין מפקדה, כל טנק שתקנו אותו, היו כל הזמן מתקנים שם, היו מצוותים, באו חיילים בחוץ לארץ, באו חיילים שאחרו, ואותנו. והיה צועק, מפה תותחן, היית צריך להרים את היד. אם היית מוריד את העיניים, עכשיו אנחנו ידענו כבר לאן אנחנו הולכים, אז היו, זה לא כמו בפעם הראשונה, היו כאלה, הורידו את העיניים, לא כאלה, אחד, הוריד את העיניים. אבל אז ראיתי אותו, אני זוכר את זה עד היום, מאז אנחנו נפגשים, הוא יודע את זה. אבל אני לא שופט אף אחד, הטראומה הייתה נוראה. אבל אנחנו, כל החיילים נענו מיד. צריך תותחן, צריך נהג, צריך טען, צריך זה, מיד, כל קריאה. עכשיו הגיעה ארוחת צהריים. אנחנו לא יכול. לא נתנו לנו להיכנס. אמרו, זה לא בשבילכם, זה רק בשביל אנשי המפקדה בימ"ר. אני התפוצצתי אז אתם תאכלו בטנקים, הוא אומר. אנחנו 3 ימים לא אכלנו כלום, היינו עוד בצום של כיפור. היה ביום השלישי, אכלתי מציאה שנה מהטנק, אז הוא אמר, לא, זה רק בשביל אנשי הימ"ר. זה היה משהו אבסורדי שאני מספר לך, ואני זוכר שישבו שם אנשי החרמש על הרצפה, וסיפרתי להם, הייתי בטראומה, סיפרתי את כל מה שאמרתי, וכולם צחקו. אני לא הבנתי, והם חברים שלי מהישיבה. אחר כך, כשחזרתי לישיבה, אמרו לי, אף אחד לא האמין למה שאתה אומר.
אמרו, אתה בהלם, אתה מדבר שטויות. אמרתי להם, טנקים נפגעים, אנשים נפצעים, זה נהרג, זה נהרג. חשבו שאני סתם מדמיין, לא האמינו, לא ידעו. אני כשהגעתי לשם, הייתי אזרחים, הייתי בהלם. חשבתי כולם ברמת הגולן, מה עושים פה חיילים, מה עושים בראש פינה, יושבים חיילים וכן הלאה. עד שציוותו אותי לטנק, ועליתי איתי שוב, הגעתי לאלקה, שם התכוננו לפריצה, ביום רביעי. הגענו ליום רביעי. כן. אתה קצת הסברת את זה. מה קורה בחזית אתה יודע. לא. כן, כן, המעבר... הסברת את זה. איך אוספים את... כוחות. אומץ. זה היה... לעלות עוד פעם. אני אומר לך, זה היה מרגש לראות. ישבו קבוצת חיילים, כמו שאמרתי לך, עמד קצין מפקדה, מ"פ מפקדה אני חושב, טנק מוכן, הוא צעק, אני צריך תותחן, מי בקבוצה הזאת תותחן? היית רואה שכל אחד מסתכל על השני, מי יקום ראשון. זה היה רגע מאוד מרגש מבחינתי, מבחינה אנושית, כן? אבל אתה אוסף את הכוחות שלך, אתה יודע שצריכים אותך. אני אומר לך להפך, אני התפלאתי איך יש פה חיילים מסתובבים, למה לא מעלים את כולם משם, צריכים שם כל אחד. שם היית בהרגשה שכל חייל חסר, כל רכב, כל טנק. אבל האמת שהמח"ט צדק, הוא לא העלה את החרמש, כי הם היו כולם נפגעים, לא היה להם מה לעשות שם. לא היה להם מה לעשות שם. אבל מצד שני, בשבילי כטנקיסט, לראות אותם שוכבים ככה, אוכלים, בחדר אוכל, לא הבנתי מה קורה, זה היה לי משהו משונה בראש. היה לי אותה תופעה, כשפעם ראשונה נתנו לנו 24 שעות לצאת, אחרי חודשים, הגעתי לבית וגן, אני רואה, הכל בסדר, לא הבנתי את הפער הזה, היה קשה לי מאוד מאוד לעכל. ובעצם בפריצה, אני זוכר שהכינו אותנו, שמו שרשרות, היינו צריכים להיות הפלוגה הראשונה. ועל הטנקים, והתקינו, אנשים רעדו. באמת הייתה רעדה של פחד, אבל אף אחד לא נסוג, אף אחד לא נבהל. הכינו אותנו לפריצה, והטנק שלנו משום מה לא היה לגמרי תקין, השאירו אותו בסוף. ומבחינתי, אני כבר לא לחמתי יותר. עכשיו אני רוצה לציין כמה דברים כלליים. א', האחווה שהייתה בין כולנו. היינו קבוצה מלוכדת, נאמנה, אמיצה. אני ראיתי מ"פ צעיר, רץ בין הטנקים עם שני פצועים על הכתפיים שלו, ועם עוזי ביד מוכן לראות בסורי שבא מולו. אני ראיתי את האחווה, ראיתי את האהבה, גם ראיתי את האומץ. אני ראיתי איך טנק אחד ממשיך, למרות שכבר נראה כאילו הכל אבוד. וכמו שסיפרתי לך, המת"ק אומר, חוזרים לטנק. אין דבר כזה. כל השטח כבוש, אנחנו נפגענו. לא, חוזרים, הוא לא שומע, הוא כבר לא שמע כלום. חוזרים לטנק. והאומץ הזה, אני חושב, הוא שניצח במלחמה. היה מורל, היה אומץ, והיו חיילים שנלחמו עד הסוף, בלי להישבר. זה מה שאני ראיתי, אני לא יכול לדווח על מה שלא ראיתי. זה מה שאני ראיתי. אני ראיתי שחיילים ומפקדים אמיצים ביותר, שלא נשברים, לא נשברים, למרות שהיה סיבה להישבר. הייתה סיבה להישבר. היום נודע לי שאחרי המלחמה, המת"ק הלך שכב על שפת הכנרת, הוא היה בהלם תקופה ארוכה, לא ידעתי את זה, ירד לסיני, לא ידעתי את כל זה. סיפרו לי המשפחה אחרי שהוא נפטר. אני חושב שמה שהציל אותנו מבחינה נפשית, זה שהמשכנו לשרת עוד חצי שנה עד יום העצמאות אחרי המלחמה. אז לאט לאט פרקנו את כל המטען הרגשי. היינו בתוך קבוצת אנשים שעברה את כל החוויה. כל מה סיפרו ביחד. ומה שדיברנו. פרקנו. זה וזה הבינו. אחרים לא הבינו. כן. עד היום, אתה אומר, כמה 40 שנה, כמה אנחנו. אנחנו נפגשים, כמה לוחמים. אנשים לא יודעות מה, עוד פעם חוזרים את כל הסיפור. יש לנו שפה אחרת. שפה שלנו. שפה אחרת. עכשיו, אני חייב לספר על אירוע אחד, שחשוב לי שישמע. דבר. חשוב לי שישמע. זה היה ביום העצמאות. היינו מגויסים חצי שנה. אני הייתי רווק, אבל היו הרבה נשואים, בעלי משפחות, עובדים. אפשר לדמיין מה זה חצי שנה. בליל פסח, ערב פסח, יומיים לפני פסח, קיבלו הוראה לשחרר.
כולם, אפשר לתאר מה שהיה שם, והתלבשו, עלו על האוטובוסים, נסעו. אנחנו נשארנו, בני ישיבות ההסדר, כי היינו צעירים, לטפל בטנקים. למחרת, ערב פסח, הייתה כוננות. הזעיקו את כולם מהבית. ואני ישבתי שם לראות מי יחזור ומי לא יחזור. כולם חזרו. אתה יודע מה זה? אנשים שגויסו חצי שנה והיו בטראומה של המלחמה, וראו את המשפחה ל3 שעות ומזעיקים אותם בחזרה. בסוף התבאס איזה כוננות שם, אני זוכר, מוטה גור, היה זה אלוף פיקוד צפון, הוא אסף את כולנו והסביר, אין לי ברירה, הוא אומר, השגריר הרוסי התפנה מדמשק, אני לא יודע מה, אנחנו לא יכולים לקחת סיכון נוסף. ואז עשינו ליל סדר, רצינו לעשות ליל סדר, שעה לפני הסדר, הזעיקו אותנו לטנקים, עלינו להר שיפון, עמדנו שם כל הלילה, לא היה כלום בסוף, זה היה הפסח. אבל אני זוכר שכולם התייצבו, זה היה בעיניי מחזה מרהיב של אהבת ישראל, של אהבת הארץ, של הנאמנות, וצריך לדבר על זה. צריך שאנשים ידעו מה היה שם, איזה אנשים היו שם. ידעו ויספרו את זה, ולכן אני מכבד את מה שאתם עושים. כן. שאלות. איך היה הפעם הראשונה שיצאת והגעת הביתה? זה... מהבית של לבוא למשפחה, וגם מה הרגשת שהציבור בישראל הרגיש? כן. זו הייתה לי חוויה שאני לא אשכח אותה. קיבלנו 24 שעות, מתוכם שעות בזבזנו בטרמפים. יצאנו בטרמפים, כמובן, ובכל טרמפ אני מחכה, מושיט את היד, ואני אומר, אני עברתי הרבה, תעצרו לי, אני רוצה להגיע הביתה. וכשרכב עצר לי, הייתי מדבר בלי הפסקה. אני זוכר שפעם היה איזה, באחד מהטרמפים היה אחד אמריקאי, וכמו כולה דיברתי בלי הפסקה על מה שקרה, ואז הוא מוציא $100 ונותן לי. הוא אומר, תיקח. אמרתי לו, מה פתאום? הוא אומר, לא, זה מה שאני יכול לעשות, תיקח. אמרתי לו, לא, אז טוב, תקנה לחיילים שוקולדות. קניתי שוקולדות, חילקתי כשבאתי. אבל הוא הרגיש בי את הפנים היו אחרות, הגוף היה אחר. והגעתי לירושלים, זה היה בשבילי שוק. המעבר לחיים האזרחיים, באתי הביתה, עכשיו קרה פה משהו, אני לא יכול להסביר אותו. היינו 4 אחים קרביים מגויסים, כולנו השתחררנו לראשונה באותו ערב. כולנו נפגשנו בבית באותו ערב. הייתה חוויה בלתי רגילה, בלתי רגילה. אבל הדבר העיקרי שאני יכול להגיד לך, שאף אחד לא האמין לנו. לי. הסיפורים שלי אף אחד לא האמין. ואחר כך שמעתי את זה מכל אלה שהיו איתי. אנשים לא האמינו, חשבו, האנשים האלה מדמיינים, לא יכול להיות שזה מה שהיה ביום הראשון. עד היום יש היסטוריונים צבאיים שאני שומע אותם בהרצאות, אומרים לי, הסורים בכלל לא התכוונו, ואני עולה לבמה, אני אומר להם, מה אתה מדבר? אני ראיתי אותם, אני ראיתי מאות טנקים סורים שועטים ברמת הגולן. אז אתה מרגיש כאילו לא מאמינים לך. אני יכול לספר לך שהזמינו אותי פעם למפקדים בכירים לישיבת מטה, שהשתתף גם הרמטכ"ל, רצו לשמוע. וסיפרתי להם את כל הסיפור כמו שאני מספר לך, בדיוק, מילה במילה. כי הם רוצים לשמוע מה היה שם, מה קרה שם. ולכן כל מי שיכול לספר, שיספר מה שהיה. מה הייתה ההתרשמות שלך מהמצב של העורף, מהמורל? לא חשבתי על זה בכלל. בכלל לא... לא עניין אותי. לא עניין אותי הפוליטיקה, לא עניין אותי מי אשם, לא עניין אותי, שואלים אותי הרבה פעמים, בכלל לא עניין אותי החוויות האישיות שלי. אמרתי לך, האמונה, האומץ, האמונה בהשם, התפילה, האומץ של החיילים, האחווה בין דתיים לחילונים. זה מה, אני, כשהולך ברחוב, אני פוגש בן אדם, אומרים עליו כל מיני, אני אומר, אולי זה הציל את חייך לפני 40 שנה. היום אתה רואה אותו בן 60, בירוחם, באופקים, מסתובב, אתה לא יודע איפה הוא היה, איפה הוא היה שם. ובאמת, אני זוכר שרפול, כל פעם שאתה פוגש מישהו, איפה היית ב-70 שם? איפה היית? הוא שואל אותי, ואתה הייתי בנפח. הוא יודע מה? אמרתי לו, כן, הייתי איתך. הוא בא פה במישור אדומים, הוא היה אלוף פיקוד המרכז. אז הוא אומר לי, איפה היית? כי זה היה עולם אחר, היה עולם אחר.
ומי שגדל על צה"ל של ששת הימים, קשה היה לו להאמין לתיאורים האלה. קשה היה לו להאמין לתיאורים האלה, אבל זה היה האמת, ואנחנו מספרים את האמת. איך היה אחרי השחרור בפסח 74? חזרת לאזרחות. זו שאלה נכונה. אני אישית קיבלתי החלטה פנימית, וביצעתי אותה ברוך השם, להפוך את האנרגיות לחיוביות. היו לי המון אנרגיות. יכלתי להפוך אותן לטראומה, וזה היה קצת טראומה, אבל הפכתי את זה להקמת ישיבה. אני באתי והקמתי פה את הישיבה בין 24, מתוך כל האנרגיות שלי במלחמה. אבל, לומר את האמת, השלב שהשתחררתי זה היה 20 שנה אחרי המלחמה, כשכתבתי את הספר לתיאור כוונות. רק אז הרגשתי, עכשיו סיפרתי את הסיפור, השתחררתי. וכשיצא הספר, שעה אחרי זה, פגש אותי חייל, חיבק אותי, נשק אותי, ואני סוף סוף מישהו סיפר מה שעברנו. ואז הרגשתי שהשתחררתי מהטראומה הזאת, כשכתבתי את הספר. עשרות שנים, אבל השתדלתי להפוך את כל האנרגיות ליצירתיות. גם יצירה בספרות, גם יצירה בחיים, לבנות, לעשות, לבנות עם כל האנרגיות שהיו לי. אני אומר, לקח 20 שנה, עד שהיה לנו עוצמות נפש. זה הספר שלי היה הראשון שיצא על יום כיפור. להסתכל. ולספר. במלחמה בעיניים. נכון. והספר שלך עשה מהפכה. אני לא, אתה יודע מה, לשבת ולכתוב ספר על... עכשיו, התכוונתי לשאול אותך, אתה מספר לבד. ובאמת, הספר שלך סיפר את הסיפור פעם ראשונה. כן. אז קצת, איך קיבלת מה... היו תגובות. קודם כל, איך כתבתי את הספר. אני יום אחד עלה בי המילה תיאום כוונות. זה הציק לי כל כך עשרות שנים, שאמרתי, אני כותב ספר. הלכתי הביתה, אמרתי לאשתי, יש לי ספר. מה הספר? זה השם, זה הספר. וישבתי ליד המחשב, כתבתי ברציפות יומם ולילה. הרגשתי שאני לובש את הקסדה, מריח את הפיח של המקלעים, רואה את גשר בנות יעקב, שומע אותו רועד, וכותב, כותב. יכול לספר לך, זה שמע לך מוזר. כשהרגשתי את הקסדה לוחצת לי באוזניים, כשכתבתי, הייתה לי קסדה קטנה, והרגשתי את הלחץ הזה כשכתבתי. כתבתי בלי הפסקה, כמעט בלי מחיקות ובלי תוכנית. זה ספר שנכתב מתוך הלב, והוא התקבל בצורה יוצאת מן הכלל. התגובות קיבלתי גם מהחיילים שלחמו בדרום. אמרו לי סוף סוף, אמרתי, איפה היית? אומר לי, בתעלה, אמרתי, אבל זה עלה, אומר לי, זה אותו דבר. אתה סיפרת את הסיפור של החייל הפשוט. ספרי מלחמה בדרך כלל עם מפות ועם קיצים ועם קווים אדומים. פה זה היה סיפור של החייל הפשוט. והרבה, אפשר להגיד כבר, זה התפרסם בכל העולם גם, מאנגלית וצרפתית, קראו את זה עשרות אלפים דתיים, חילוניים, יהודים, לא יהודים. קיבלתי תגובות מטנקיסט אמריקאי בעיראק. יכול לגלות לך גם סקופ, שמישהו מנציגות שגרירות ירדן פנה אליי, אפשר לתרגם את זה לערבית. אמרתי לו, כן, לא חזר בסוף. זה היה מעניין אותם לראות את הזווית ראייה של חייל ישראלי. כן. כמה זמן עוד שירת בחטיבה? הרבה עשרות שנים. עד ששחררו בתור איש צוות. עד שחררו את כולנו. הייתי בכל המקומות, הייתי בכל האינתיפאדות, היינו בלבנון, היינו במלחמה, מגויסים במלחמת לבנון. גדוד אחד שלנו נכנס, גדוד אחד היה ברמה, ובכל האירועים, איפה לא היינו 60 יום בשנה במילואים. אימון, היום, איפה מי יעשה היום? והיינו יחד עם רוח צוות. אני רוצה להזכיר את המ"פ שלי, חנן אנדרסן, איש זהב. היה מ"פ אמיץ וטוב לב, ומעליו וגמן, המג"ד, וססי לפניו, והמת"ק שלי היה שילה, מת"ק נהדר. היו לי חוויות טובות מאוד, אנושיות. אהבת ללכת למילואים? כן.
החוויות האנושיות היו בעיניי, היה קשה, אבל היו חוויות אנושיות שגברו על כל היינו יחד, והיינו קבוצה, והיינו כמו אחים, כמו משפחה. תראה, המלחמה הפכה אותך לאח. באמת הוא קרא לספר, אלה האחים שלי, זה נכון. היינו כמו אחים, בכל, ושירתתי בחטיבה עד הסוף. לא, למרות שנפצעתי באמצע, נפצעתי בג'נין, נפלתי ממגדל גבוה, שברתי את הרגל והמשכתי לשרת בחטיבה עד השחרור, עד שכולנו קיבלנו את השחרור. וגם אז המשכתי לעלות לספר את הסיפור בהר שיפון כל פעם שביקשו. אני רוצה, שאלת על החזרה הביתה. הייתה טראומה אחת שאני מספר עליה בספר. חברי הטוב, דוב אינדיק, נהרג במלחמה. היינו חברים מילדות, ובצבא תמיד היינו יחד. אבל בליל המלחמה הפרידו אותנו. והאימא שלו, היה קשה לה להאמין לזה. הייתה בטוחה שאני יודע מה קרה לו, אבל אני לא יודע כלום. ואימא שלי אומרת, תספר לי, אבל אני לא אספר לה, כי אני לא יודע כלום, לא יודע מה קרה, לא הייתי איתו. ולא האמינו לי. חשבו שאני מסתיר משהו. וזו הייתה חוויה קשה עד כדי כך שלא היה לי כוח ללכת לבית שלהם. כי יצאנו למלחמה יחד מהבית שלהם. לקח לי שנים עד שהתגברתי עליה, והלכתי, ומאז אני בכל אזכרה, אבל זאת הייתה אחת החוויות הקשות ביותר של המלחמה. עוד שאלה, כן. הרבה מתוך החטיבה, אנשי צוות, מישיבות ההסדר, ולא רק מישיבות, הלכו להיות שליחי ציבור. נכון. רבני... חינוך, נכון. היו גם שהיו ראשי עיריות, דורון מילבר, היו... איך? ממה? זה ברור. אני שואל את זה. לא, זה ברור. אנחנו ראינו במלחמה שהחינוך הוא העיקר. ראינו שהחינוך הוא העיקר. ראינו את המשמעות של החינוך, ואת החשיבות של החינוך, וגם אתה יוצא עם שליחות, עם הרגשה, שהעולם לא יהיה בעיניך כמו שהיה קודם. אתה לא יכול לחזור לעולם כמו שהיית קודם. אתה בא לעולם חדש. ונכון, מה שאתה אומר זה נכון. ועד היום זה דוחף אותי, אני לא יצאתי לפנסיה, אני עובד יומם ולילה, בחינוך מהבוקר עד הלילה, עד מאוחר בלילה. קצת על שימור המורשת והזיכרון. אני עשיתי את שלי, אני חושב שכתבתי את הספר, וזה באמת תרמתי את חלקי, אבל אני משתתף בכל מה שמבקשים ממני. גם בסרט הראשון השתתפתי, גם בזה, גם באירועים בהר שיפון, שארגן קהלני, אני השתתפתי, ובכל הזדמנות, אני מספר על מלחמת יום כיפור, לא בגלל שאני רוצה, בגלל שאני מוכרח. אין אירוע שאני בו, היה זמן שכבר בישיבה, בפורים, מישהו חיכה אותי, במלחמת יום כיפור, כאילו, אני לא יכול להשתחרר מזה. וזה נכון, באמת אי אפשר להשתחרר מזה. עוד... שכחתי. אל תצא מפה בלי כוס קפה אחר כך. תגיד. תראה, אני רוצה להגיד משהו. כן. גם הרעיון הזה הוא מאוד קשה עליי. תתפלא, עשרות שנים עברו, אבל כאילו אתה מחזיר אותי לזיכרונות הקשים. זה קשה, זה לא דבר קל לי. תראה, יש שאלה, האם אנחנו יצאנו דור שרוט, בוגרי מלחמת יום כיפור, הטנקיסטים. אני אומר לך, אני רגיל בכל חיי, ואני לא סוטה מזה, לדבר על עצמי, ולא על אחרים. לא על הדור, אני לא יודע מה הדור, שואלים אותי הרבה שאלות. אני יכול לספר מה אני עובר. מה הדור עובר, זה גדול עליי. אני לא איש רוח, אני לא יודע. לא יכול לענות לך על השאלה שלי. אני יכול לענות לך מה עבר עליי, מה החוויה שלי. בעזרת השם, תצליחו ותספרו את הסיפור לדורות. כמה שיהיה כוח. בעזרת השם. אני סוגר. כן, השם יתעלה.